עכשיו אנחנו לעניין נורא מסקרן, ספר חדש מצד אחד של פרופסור גיל לוי, חוקר צבא וחברה באוניברסיטה הפתוחה, שמדבר על, זו מילה חדשה מבחינתי, הדתה, נכון? כך קוראים לה? לא כך ישנה. לא כל כך חדשה, אבל... אוקיי, אני מודה שאני שומע אותה לאחרונה... אקטואלית יותר מתמיד, אבל היא אקטואלית. הדתה של הצבא? הדתה, כלומר, גורמים דתיים שחודרים לצבא, משיחיים אולי לפי חלק מהדברים. בספר גורם המפקד העליון, כלומר, האל. מהמילה אל, כן. תיאוקרטיזציה של הצבא בישראל. ואתה אומר, אנחנו רואים את זה בכמה מישורים, אתה אומר, אנחנו רואים, ראינו את זה בהתנתקות, אנחנו רואים את זה בסיפורים על טייסים שלא מסכים לטוס עם טייסות. כמה הדבר הזה הוא דרמטי? הספר לא עוסק רק בהדתה, הוא עוסק במכלול יותר רחב, והוא באמת חדירה של סמכויות דתיות לצבא. הדתה היא השפעה דתית על הצבא. הספר עוסק בהשפעה של סמכויות דתיות על הצבא. והטענה היא שאנחנו עדים בשנים האחרונות לתהליך שבו יותר ויותר הצבא נועץ בסמכויות דתיות, והסמכויות הדתיות האלה מתערבות בנעשה בצבא, בין אם זה רבני ישיבות הסדר, בין אם זה רבני מכינות קדם צבאיות, ואותם רבנים מנצלים את כושר המיקוח שלהם במובן זה שהצבא מאמין שיש להם השפעה על צעיריהם, האם הם יתגייסו לצבא או לא, ואם הם יבואו להשדרה הקרבית של הצבא או לא. ומנהלים מסע ומתן עם הצבא בשורה של נושאים. למשל, אופן פריסתו של הצבא כאשר הוא צריך לפנות מתנחלים או מאחזים, בין אם זה היה בהתנתקות ובין אם בגדה המערבית. או הסדרים שונים לגבי שירותן של נשים, אותם הסדרים שהביאו לפני כעשור ומשהו את צמיחתו של מה שנקרא השילוב הראוי, שיש בו הרבה מאוד פרקטיקות מדירות כלפי נשים. אתה יודע, אבל זה לא מה, אנחנו כל כך רוצים שהדתיים ישתלפו בצבא. כל כך אנחנו רוצים שכולם יישאו בנטל, מה שנקרא. אבל אנחנו לא מדברים על חרדים. לא, אבל אתה יודע, אז אני מניח שגם לעניין הדמוגרפי יש גם השפעה להתת, גם על הצבא. לא רק על שאר חיינו, אגב, אנחנו רואים ראש המוסד מדבר על זה שמדינת ישראל קם בזכות... ברח למושג כרגע... כוח עליון, לא, תכף נזכר. נזכר במושג. בן גוריון אמר את זה, מה? לא, בסדר, אני אומר, אבל המפכ"ל, גם המפכ"ל וגם ראש המוסד הגיעו מאותה ישיבה. כלומר, יותר ויותר אנשים מחוגים דתיים מגיעים, אתה יודע, למקומות של שלטון, גם שלטון צבאי. למה זה רע? יש כאן טעות אופטית. קודם כל, אם זה טוב או רע, אני משאיר את השאלה הזאת רגע בנפרד. ויש כאן טעות אופטית. קודם כל, גם קבוצות אחרות מגבירות את הנוכחות שלהם בצבא, ולא רק הדתיים או דתיים, רק זו מהפכה מתוקשרת ומיוחצנת היטב. שניים, מדובר פה באנשים שהם בעצם כוח מאורגן. כלומר, יש להם רבנים שמדברים בשמם, מנהלים בשמם מסע ומתן, וממנפים את כושר המיקוח שלהם מול הצבא. תופעה שבה סמכויות שנמצאות מחוץ לצבא, מנהלות מסע ומתן עם הצבא, על הסדרים שונים ועניינים שונים שנוגעים למדיניותו של הצבא, היא תופעה מאוד חריגה בכל דמוקרטיה אחרת, וצריך להפריד את זה מאותם מסדרים שהצבא כן צריך לעשות כדי לאפשר, מבחינה תרבותית, לדתיים להשתלב ללא הפרעה. קודם כל, מה שאמר ראש המוסד זה, במדינת ישראל הוקמה בסייעתא דשמיא, זה היה הביטוי. שלום, אלוף המילואים גרשון הכהן, שעבר מפקד גייס המטכ"לים, מפקד ההתנתקות, מפקד המכללות הצבאיות, הרבה מאוד תארים בעברך. אתה יודע, הטענה, אני חושבת, שמובלעת כאן, בדרך כלל איזשהו ניסיון השתלטות, אם נניח יחליטו לפנות חלקים בגדה, יהיה כוח בתוך הצבא, מה שלא היה בזמן ההתנתקות, כדי להתנגד לזה. אתה מצליח להבין את הטענה הזאת? לא דובים ולא יער. זו טענה שיסודה במניפולציה, והיא מדברת על מציאות מדומיינת. קודם כל, אני מצפה מסוציולוג, ויגיד לו ידיד קרוב מהרבה שנים, לראות את התופעה בהתהוותה כיום. הציונות הדתית, אין דבר כזה. היא אלפי רסיסי רסיסים של גווני גוונים, אין מונוליט כזה. אז הנה תקציר הפרקים הקודמים למי שהצטרף אלינו עכשיו. פרופסור גיל לוי, מוציא ספר שנקרא... המפקד העליון. העליון, העליון באלף, על הדתה של הצבא, כלומר חדירת עוד ועוד גורמים דתיים לתוך הצבא, ההשפעה שלהם, לצידו שמי שהיה מפקד ההתנתקות, אלוף במילואים גרשון הכהן, ואומר שלא דובים ולא יער בשפה יפה, שטויות במילה פחות יפה. לא, לא אמרתי שטויות, אבל... אוקיי, שיחות קודמות. אנחנו מתרגמים את זה. ואתה אומר שאנחנו בכלל לא... קטלנו אותך קודם, כשאתה אומר שאנחנו בכלל לא מבינים את מה שקורה פה במדינה, זאת אומרת, זה בכלל לא סיפור... לא, אמרתי שאין ציונות דתית כמונוליט. כן, נכון. ואתה טוען שמה שקורה זה בכלל לא הסיפור של הצבא, אלא סיפור של המציאות בכלל. אנחנו לא רואים את הסיפור הדתי בישראל בצורה הנכונה. כולנו, כולל הפרופסור הנכבד. תסביר. קודם כל נסביר מה זה אין ציונות דתית. הציונות דתית היא לא גוף מאורגן.
כמו שחושבים, עם רבנים, עם מערכת היררכית, שיש מישהו שקובע והשאר מריונטות. הציונות הדתית מפוזרת על פני כל הקשת הפוליטית. בוגר נתיב מאיר שנה שלי, למשל, זה אברום בורג. שנה מתחתיי זה אלעזר שטרן, ישי בר. האם הם נמצאים בימין? רחוק מזה. לא, אברום בורג גם עשה דרך ארוכה, אתה יודע, שינה את דעותיו. אבל מי שמסתכל היום על חלק מהמנועים האינטלקטואליים של השמאל הישראלי, כמו פרופסור אלברטל, פרופסור אבי סגי, הם בוגרי נתיב מאיר, הם ציונות דתית. אז מה זה ציונות דתית? מי שמסתכל על רעננה, שזה האב של ציונות דתית, פתח תקווה, האב של ציונות דתית אריסטוקרטית בורגנית, הם לא נמצאים במקומות האלה שמביאים את האיום המי יודע מה הגדול שכביכול עומד להתרחש מנגדנו. לא מדובר על איום. לא, לכן על... מה שאני אומר, עכשיו בואו נגיד, תכלס, למה אני לא מסכים על העובדות, לכן נדבר על דברים אחרים. העובדות פשוטות. 42 שנה שירתי בצה"ל. פיקדתי על היחידות הסדירות הכי מהותיות כמו מפקד אוגדה 36. האם אי פעם עמדתי במה שנקרא מיקוח עם רבנים? בחיים לא. האם זה נכון? אז בואו נשאל לך לגבי פעולה ספציפית. הייתה מפקד ההתנתקות כאמור. האם זה נכון שחיילים דתיים בהתנתקות לא הוצבו במקומות... חלק כן, חלק לא. האם הם התייצרו, אדוני, האם אתה, האם אנשים אחרים התייצרו עם רבנים כיצד לפעול? קודם כל, תודה לאל שהרמטכ"ל בחוכמתו חלוץ קיים התייצויות, כי אנחנו לא רק מתייעצים. אני לא אומר אם זה רע אותו, אני שואל אם זה קרה. לא רק עם בני עמנו אנחנו מתייעצים. לא רק עם בני עמנו, גם עם אויב אני חושב שצריך להתייעץ. מכיוון שמלחמה היא לא רק אירוע פיזי של הפעלת כוח. ואחת הבעיות הגדולות של הבנת המלחמה באופן הטוטלי שלה, זה שמלחמה היא 90% תודעה ורק 10% פיזיקה. לדוגמה, כשחדרו מעל 400 פלסטינים במג'דל שמס על הגדר, בחוכמתם של גדי אייזנקוט, אלוף הפיקוד, דנינו המפכ"ל, אני הייתי מפקד גייס בגזרה, המשטרה חיכתה בחוץ, לא הם הוציאו אותם. שייח' טאהר אבו סאלח, המנהיג הדתי, הוא זה שאיתו דיברו, והוא אמר עליי. זה חוסך הפעלת כוח. צריך להבין, במרחב הזה, המזרח התיכון בוודאי, מנהיגות דתית, יש לה השפעה פוליטית, זאת אומרת, אבל והיא חלק מהעניין, ומפקד צבאי צריך להבין את הסביבה שבה הוא פועל. אני בכלל טוען כרגע לא על הדתה של דתיים, קודם כל על השאלה איך פועלים. תודה לאל שחלוץ הבין את זה והתייעץ. דבר שני, לקחת את החברים האלה, שחלקם היו בני גוש קטיף, והיה בחטיבת גולני מ"פ שההורים שלו בגדיד, והוא כן השתתף שם. זה דבר בלתי אנושי. משה למשל, לא רשאי מבחינת האל, להקות את היאור, כי הוא חייב בהכרת הטוב, הוא זכה שם למחסה. איך אנחנו נשים את היאור לפעילות מבצעית? אני חייבת להבין משהו. מפקד, חייל זה לא אינסטרומנט, חייל הוא לא מחשב. אתה לא עושה לו ריסטארט. אדוני, אתה פעלת כאינסטרומנט בפיקוד ההתנתקות שהיית נגדה. לא, כי פעלתי כאדם שמבין את המערכת של המתחים, כשבכל מקרה בחיים מתחים ובן אדם הוא לא מערכת של דיכוטומיה או-או. כשאתה נמצא על פרשת דרכים, בחרת דרך, אז בחרת דרך. כשאתה נמצא בקבלת החלטות, יש לי סיפור אהבה עם צה"ל ומדינת ישראל, ויש לי סיפור אהבה עם ארץ ישראל. והחלטתי החלטה שלא אומרת שזנחתי דבר אחד ושמתי דבר אחר. אבל אתה אומר במקביל, רגע, התייעצנו כן עם הרבנים. מה זה התייעץ? או דיברתם שנייה, ממש כמו שדברים מנהיגי האסלאם. ואני לא זוכרת שנייה שדיברו עם מנהיגי התק"ם כשהרוב היה אנשי קיבוצים. בוודאי שדיברו. בוודאי שדיברו. בוודאי שדיברו. אני יכול להגיד לכם שהטראומה של 82, רוב המגדים במילואים בוודאי, היו בני קיבוצים, 82. אני הייתי מגד בשנת 83 בחטיבה, שלושה מגדים, קיבוצניקים, אני היחיד לא קיבוצניק. כשהייתי מפקד חטיבה, כל המגדים שלי קיבוצניקים, ישיבות הייתי עושה בעמק חרוד. המציאות השתנתה, אבל מי שצריך להבין, אריק שרון כראש ממשלה מבין כשהוא הולך לחומת מגן והפער של שנה וחצי של צרות של מתאבדים, הוא לקוח בין היתר מתוך ההבנה שהוא צריך לגיטימציה, כי הוא זוכר מה קרה לו ב-82 כשהוא הולך לצבא עם צבא שלא נמצא איתו. תשובתך מלומדת.
תשובה מאוד פשוטה. קודם כל, טוב שאלוף גרשון הכהן במילואים מאשר עובדה שאלופים אחרים מדברים עליה, שכן הייתה התייעצות עם בודדים. עכשיו, משתבר שטוב שהוא במילואים ולא בשירות פעיל. לא, גם אלוף אבי זמיר ביותו עדיין בשירות פעיל, כראש אכ"א, כתב מכתב... אתה אומר טוב שהוא מאשר, כי עד היום היה ערפל לסדר? אני לא חושב שיש לזה ערפל, אבל צריך להבין דבר אחד. מדובר כאן בדפוס הידברות, או בדפוסי הידברות, שהם נסתרים מן העין. כלומר, אנחנו לא יודעים באמת מה היה באותם שיחות, פרט למידע שיצא ומקוטב ואחר זמן. באותם שיחות שבין ראשי הצבא לבין הרבנים, אנחנו איננו יודעים בצורה מלאה מה היה באותו פורום שהקים הצבא כוועדה שבה ישבו גם רבנים שכוננה את הסדרי השירות הראוי עם נשים. שוב, אנחנו ניזונים משמועות. Yes. כלומר, יש כאן דפוס שיש, אולי אלוף הכהן יאמר שהוא דפוס תקין לחלוטין, שבו הצבא מנהל מסעים ומתנים עם גורמים אזרחיים, עם בעלי כוח. הוא לא מנהל את זה עם כולם, משום שאין שום התייעצות עם התקם איך לפרוס את כוחותיו של הצבא, ושום התייעצות עם ארגוני נשים כיצד נשים ישרתו בצבא, ובוודאי שהארגונים האלה אינם אומרים לצבא. אני התייעצות עם ארגוני הנשים? לא. בוודאי שיהיה איפך לקרוא חיילות להפרשת חלה, תראה לאן זה עוד. והארגונים האלה, גרשון, והארגונים האלה מעולם לא אמרו לצבא. גם הם לא אמרו לצבא. לא אמרו לצבא, אם אתה לא תעשה כך וכך, אנחנו נורא לנשים לפעול אחרת. יש לי עוד אמירה אחת שאתה לומר לכם. עוד משפט אחד, כן. צהל שלא ברצונו נמצא פה בעין הסערה, שמבחינת צהל היא צערה מדומה. צהל ביום יום מסתדר נהדר, ביחידות אין שום בעיות. בסך הכל בעיות קטנות מאוד. ואף מפקד לא מוכתב על ידי איזשהו רב, גם אם הוא מדבר עם רב, אין שום הכתבה ומעולם לא הייתה. וגם צריך